כן. תביא קצת, תביא אותי? סבבה. כן. אוקיי. כן, מעולה. יו. יו. מויקה ממיאזקי, אני פה עושה את הקאקי, יו, יו. לא אכפת לי, משחק לי פה את היוגי, יו, יו. אמא שלי אומרת, בוא תשטוף את הקי, יו, יו. ראש הממשלה מביא אותנו מהחור, חור. מרים את הפטיש ומזיין איתו את דור, דור. באתי להרוג את המשחק, חופר לו בור, בור. זרקתי את הכינור, עכשיו בג'רו. טיבי מתקשר אליי, אני לא עונה לו. מביא את הארמד המחתר, נותן לו ביתה, דונת. יש לי מלא את הלגו ושק מבקש לא נותן לו מביא ל-11 את האגוס מוריד פה בקבוק של הגרגוס יו יו איזה בלגן אני שאותי את אוהבת מתקשר בכל היום היא מסננת דבר אחד לפני שאת הולכת קניתי לך את הבד משלכת אני לא יודעת שעושים.